לא האמנתי עד שבאתי לראות, אני מופתע כל פעם מחדש איך הם עושים את זה. מחסן היבואן התחיל את המג'יק סייל בעיצומו של גל הקור, אירוע מחירות מפתיע, כל עולם המותגים בהנחות מטורפות. לדוגמה, טישרטים של בוס ב-79 שקל, קפוצ'ונים ופוטרים מחממים של אוניל ב-99, מכופתרות יוקרתיות של ארמני במגוון צבעים ב-199, מעילים מפנקים של טומי ב-399, אלפי פריטי חורף של גנד ב-50% הנחה, וכמובן מגוון המכופתרות הגדול בארץ, שלוש מכופתרות יוקרתיות של מיטב המותגים ב-599. מעבר לזה גם חגיגות במחלקות הג'ינסים והנהלה, והכל במחירי מג'יק סייל. האירוע יצא לדרך היום ואני כבר התחדשתי בקפוצ'ון הדגל של גנד. בואו לסניפי מחסן היבואן. תמהרו, הלעיתים המבוקשים נחטפים ונעלמים מיום ליום.